לכבוד יום האישה ביקשנו מנשים חזקות ומיוחדות וגדולות לבחור שירים, ואנחנו מאוד מאושרים שהגברת נחמה ריבלין, הגברת הראשונה שלנו, הסכימה להקליט את זה. מעל שדות תלויה לבנה, נלך לשם אהובתי, נלך מחר. את כל הכוכבים אתן לך מתנה, אהובתי שלי, לבנת צוואר. שלום, כאן נחמה ריבלין. בחרתי בשיר אהובתי שלי, לבנת צוואר, שנכתב על ידי יעקב שבתאי. אהוב עליי במיוחד. ככה סתם בלי קשר לעצמה נשית או לפמיניזם. פשוט כי הוא שיר מקסים. את היום שלי הוא ודאי ישפר, ואני מקווה שגם את היום של כולכם. יום נהדר לכל המאזינים, ובמיוחד לכן המאזינות.